והשיר השני נוגע ברבים, שיכולים ביחד לפתח איזושהי תודעה גבוהה יותר. והוא נקרא יחד, והוא בעמוד 20. יחד. איש אחד, ועוד אחד, ועוד אחת. אישה. ואולי עוד אחדים. ואיך ביחד האחדים? פשוט. אלה ואלה. זה מול זה, וזו ודי. המעגל פשוט. גן מתפשט. נקי מקורים וקווים ומסך. זה הפשוט העמוק. מחבר אי בים פושט זרועות, לעוד אי פושט זרועות. והרשת מתאבא עם פישוט האיברים, הולכת ובאה, רצור ושוב. מנגד, מה את רואה? גלים שקופים של הלכי רוח, בתנועה מתמדת של התפשטות.